וזה הלב, יש לו שתי חלישות. רבי נחמן אומר, הלב של העולם, הנקודה של הממלא כל עלמין, נקודת האין סוף שנמצאת בתוך הצמצום, יש לה שתי חלישות. יש שני דברים שגורמים לה לסבול. אחד, כי החמה רודפת אותו ושורפת אותו. רבי נחמן אומר, הלב של העולם, השמש רודפת החלב ושורפת אותו. שורפת אותו. צרה אחת. והצרה השנייה, וחלישות השנייה, יש לו ללב מן גודל ההשתוקקות והגעגועים, שהוא מתגעגע וכוסף תמיד ומשתוקק מאוד בכלות הנפש של אותו המעיין וצועק וכו'. כי הוא עומד תמיד, תמיד כנגד המעיין וצועק ומשתוקק אליו מאוד כנל. אז רבי נחמן אומר שיש ללב של העולם יש לו שתי בעיות. בעיה ראשונה כי השמש שורפת אותו, תכף נסביר מה זה אומר. הבעיה השנייה זה בגלל שהוא רוצה להתקרב למעיין, בגלל שנקודת האין סוף שבתוך הצמצום רוצה להתאחד עם נקודת, אם לא עם נקודת, עם האין סוף שמחוץ לצמצום, היא בעצם יש לה נקודת האין סוף הזאת, יש לה שתי בעיות. עכשיו, מה זה השמש הזאת? מי זאת אותה שמש שרודפת אחרי הלב של העולם? אז בסיפור על החיגר, קודם כל התשובה היא, השמש הזאת זה המעיין. המעיין, ההר, האבן, הם עצמם רודפים ומאמללים את הלב של העולם. איך זה יכול להיות? אבל הם אוהבים אותו. תכף נסביר את העניין. בכל מקרה, במעשה מחיגר, מסופר שהשמש התלוננה. היא אמרה, יש עץ מסוים שיש לו את כל התכונות וכל הדברים הכי יפים בעולם, אבל השמש התלוננה אמרה, אני אבל שורפת אותו. אני שורפת את העץ הזה ובגללי הוא לא מפריח את הפרחים וכו' וכו' וכו'. עכשיו שימו לב טוב טוב. העץ שהשמש התלוננה שהיא שורפת אותו, זה בעצם הלב של העולם. שהוא מלובב, שהוא קומה שלמה וכו' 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 וכו'. הרעיון הוא די פשוט. השמש היא בעצם האין סוף, הוא נקרא השמש. הקרני השמש, והעולם שלנו נקרא לבנה. ירח. עכשיו, הקרני השמש הם שורפים את הלב של העולם. מה הכוונה? מה הכי רע ללב של העולם? שהוא לא מחובר לאין סוף. הוא רוצה להיקרר באין סוף, אבל מה מאמלל אותו? הנפרדות. אבל מה יוצר את הנפרדות? האחדות. כי המעיין, למה מעיין ושמש זה אותו דבר? כי האבן שיוצא ממנה מעיין, זה כאילו יוצא ממנה שפע, זה בדיוק כמו השמש שיוצא ממנה קרני אור, זה אותו דבר. אותו דבר. עכשיו יש לנו את העץ בסיפור של החיגר, שהוא מעשה מחיגר בסיפור אחר, לא הסיפור על הקבצן החיגר. יש לנו את העץ, שיש לו מלא יכולות וכו' וכו' וכו', שזה בעצם הלב של העולם. מה זאת אומרת? נקודת האין סוף שנמצאת בתוך העולם, יש לה אין סוף יכולות, כי מצד האמת היא כמו אלוהים בחודרו בעצמו. אומרת, הנקודה הפנימית של העולם היא נקודה מאוד, מאוד גדולה, שיש לה אין סוף יכולות. אלא מה? יש לה כל כך הרבה יכולות, שיש לה יכולות כמו שיש לה אין סוף עצמו. אלא מה? שצריך שיהיה העולם קיים. כי אם האילן יבטא את כל היכולות שלו, כי אם הלב יפגוש את המעיין, לא יהיה קיום לעולם. למה לא יהיה קיום לעולם? כי הם יתאחדו, ואז לא יהיה שום קיום לעולם. לכן צריך צמצום. צריך שיהיה צמצום, צריך שיהיה נפרדות. צריך שהלב יהיה רחוק מהמעיין. כי אם הממלא כל עלמין והמסובב כל עלמין יתאחדו, לא יהיה עלמין. אם מה שמסובב את הכדור, מה שנמצא בתוך הכדור יתאחדו, אז איפה יהיה? אז לא יהיה כדור. לכן צריך שיהיה ביניהם, שתהיה ביניהם הפרדה. עכשיו, מי אחראי למחדל הזה? מי אחראי לכך שתהיה נפרדות, שתאמלל את הלב של העולם? האחדות. החלק של האין סוף, של המסובב כל עלמין, הוא השמש שרודף. מה זאת אומרת רודפת ושורפת אותו? מה זאת אומרת רודף? זה כמו לרדוף אחרי מישהו ולשרוף אותו, לדחדך אותו, לדכא אותו, כאילו יש משהו שתפקידו לרדוף אחרי הלב של העולם ולשרוף אותו. הלב של העולם
זה האין סוף שנמצא בתוך העולם, והוא רוצה לבטא את עצמו החוצה. אבל אם הוא מבטא את עצמו החוצה, לא יהיה צמצום. ולכן השמש רודפת אותו ושורפת אותו, שזה בעצם תהליך הצמצום. תהליך הצמצום הוא בעצם הרדיפה של החמה של השמש את הלב של העולם. ומה רבי נחמן אמר? מחמת שהוא משתוקק ורוצה ללך ולהתקרב למעיין. זאת אומרת, למה השמש כל כך כועסת על הלב של העולם ושורר, עודפת אותו ושורפת אותו? למה? מה הוא עשה דבר? רבי נחמן אומר, מחמת שהוא משתוקק ורוצה ללך ולהתקרב למעיין. כי הלב של המעיין, נקודת האין סוף שבתוך העולם, רוצה להתאחד עם האין סוף שמחוץ לזמן ולמקום. אבל אם זה יקרה, לא יהיה עולם. ולכן החמה רודפת אותו, זאת אומרת, הבחינה של המעל הזמן במקום מצמצמת את עצמה ויוצרת נפרדות ומכריחה את הנפרדות להיות קיימת כדי שהלב יישאר רחוק במעיין, כדי שלא יתאחדו, כדי שהעולם יהיה קיים. זה נקרא שהחמה רודפת אותו, מחמת שהוא משתוקק. אתה משתוקק, אתה רוצה ללכת למעיין, אנחנו נרדוף אותך ונשרוף אותך כדי שלא תלך. כי צריך שתהיה נפרדות כדי שיהיה עולם. אבל אף על פי כן הוא סובל מזה. עכשיו, מי סובל מזה? שימו לב, אם המסובב הממלא הם אחד, ואם מצד האמת גם הלב של העולם הוא בחינה אחת עם המעיין וההר, והלב סובל, אז מה זה אומר שמי סובל? זה אומר שההר סובל, האבן סובלת, המעיין סובל. זאת אומרת שמצד האמת הבחינה, זאת אומרת שמצד האמת הבחינה של מחוץ למקום ולזמן, גם היא סובלת. למה גם היא סובלת? כי אם הלב שמחובר אליה סובל, אז גם היא סובלת, כי זה בעצם ישות אחת. כי הלב, כי מצד האמת, הלב שזה הממלא והסובב כל הלמיני, בכלל מבחינה אחת, שניהם סובלים. אם הלב סובל, אז גם האין סוף סובל. אלא מה? שבגלל שמבחינה אחת, אז הוא לא באמת סובל. רגע, בגלל שהוא סובל, לכן המעיין משתוקק אליו, לכן המעיין כן רוצה להיפגש עם הלב. למרות שהוא שורף אותו, למרות שהוא מדחדך אותו כדי שיהיה צמצום, למרות שהוא מצמצם את עצמו ומרחק את עצמו, אף על פי כן הוא וסובל, לכן הוא בעצם משתוקק אליו. אבל למה הוא לא משתוקק אליו הרבה הרבה הרבה, כמו שהלב משתוקק להגיע אל המעיין? בגלל שמצד המעיין הכל אחד. זאת אומרת, מהצד של המעיין עצמו הכל אחד, ומאחר שהכל אחד אין בכלל צמצום, והשמש לא שורפת, והלב לא רחוק, ובכלל הכל אחד, וממילא הוא גם לא משתוקק בכלל. בכלל הוא לא משתוקק. המעיין בכלל לא משתוקק להגיע אל הלב, או שהלב יגיע אליו מצד המעיין עצמו. מהצד שלנו בצמצום, מהצד של הלב, אז הלב עצמו משתוקק תמיד להגיע למעיין, וגם המעיין משתוקק קצת להגיע, שהלב יגיע אליו, אבל מצד המעיין עצמו הוא לא משתוקק בכלל, בכלל כי מצלו הכל אחד לגמרי. זה העניין. והחלישות השנייה, בכל מקרה מדובר פה, בתכלס מדובר פה על האינטראקציה שבין האין סוף לבין היש, לבין הנפרדות, לבין הצמצומים. זה בעצם הסיפור פה. זה בעצם הסיפור. והחלישות השנייה, יש לו על הלב מן גודל השתוקקות וגעגועים שהוא מתגעגע וכוסף תמיד ומשתובב מאוד בכלות הנפש. זאת אומרת, הצער הראשון של הלב, עכשיו תיקחו טיפ, כי עיקרון, כשיש כמה בחינות, כשיש כמה ביטויים, השורש הוא תמיד אותו שורש. זאת אומרת, גם מה שנסביר עכשיו על החלישות השנייה של הלב, זה תמיד יהיה איכשהו מחובר לחלישות הראשונה, כי השורש הוא אותו שורש, זה לא אין שניים. זה רק דרכים שונות להסביר את אותו דבר. כי החלישות הראשונה של הלב זה בעצם קיום הנפרדות. כי הנפרדות כאילו אונסת את נקודת האין סוף להצטמצם, שתישאר מצומצמת, שלא תבטא את עצמה. שהעץ לא יפרח, שלא יביע את עצמו, כי אם הוא יביע את עצמו, יהיה אין סוף, הוא יתאחד עם הכל, ויהיה אין סוף. והחלישות השנייה יש לו ללב, מגודל ההשתוקקות והגעגועים. מה זאת אומרת? מעצם זה שהוא רחוק. עכשיו, למה הוא רחוק? בגלל הנפרדות. אבל הרצון שלו להתאחד עם האין סוף, זה גם כן בעצם החלישות השנייה. וכשצריך לנוח קצת,